It is a great honor and a privilege to introduce Miriam Gross, and your maiden name was Müller. And Miriam, I cannot believe it, but you are 95 and a half, Kenan Hora. 95 and a half. Wow, but you're 95 and a half. You'll be 96. 96. It's a great honor to be here in Jerusalem. I'm Miriam Gross, and my family is Müller. ואת נולדה בצרפת? אני נולדתי בפריז, כן. לפני המלחמה. ומתי נולדת? שם, ב-20 אוקטובר 1928. ונולדת בפריז? בפריז, כן. וואו, אז אם את יכולה לדבר... אני השני של משפחה, היינו 5 בנות. כן, אני השנייה. כן. אם את יכולה לדבר קצת על המשפחה. על המשפחה. אני, אבא שלי היה עורך דין, אמא שלי היה בת של המנהל של בית ספר לרבנות בפריז, ולא היה לה מקצוע טוב, אבל טוב, היינו, גדלתי בפריז עד עד המלחמה. אז הנה התמונה של האבא ואמא. נכון. והאבא ואמא הם הרבה דורות מצרפת? כן, כולם, שני הצדים באלזס. אלזס זה היה פעם גרמני ופעם צרפתי. זה במערב. כן, אז פעם זה היה גרמני. אז אבא שלי הוא נולד כשאלזס היה גרמני, והוא היה חייל גרמני בזמן של המלחמה הראשונה. כן, אבל אחר כך אלזס חזר בצרפת, והוא גדל בעיר קטן. ההורים היה להם חנות של כלי בית. והוא למד, הוא היה עורך דין בסוף, והוא היה בפריז. ושם הוא הכיר אמא שלי, וכשהיה בת של רב שהיה מנהל של בית ספר רבנות בפריז. יש תמונות של של האבא. הוא היה תמיד פעל הרבה, זה כן, זה תמונה, כן, זה היה סבא שלי. אם אני יכול לראות. הסבא שלי, פה לא רואים טוב, כן, ופה זה אבא, כשהוא היה צעיר, וזה אבא שלו, וזה אמא שלו. זה מזמן, אה? לא רואים טוב. לא, לא, רואים טוב מאוד. וזה התמונה. וזה העיר, למטה. מורד של אבא. כן, זה לא עיר, זה באמת כפר. כפר. אבל כפר קצת יותר. איך קוראים את הכפר? דימרינגן. דימרינגן, זה לא כתוב פה, אולי זה כתוב פה. והיו הרבה, כמה יהודים? היה מניין, היה, אבל עכשיו אין. בגלל כולם באמת, או הגסטאפו לקחו, או הם לא חזרו אחרי המלחמה בכפר. יש עוד, זה כל כך... ומה זה פה? חשוב כל התמונות. אז זה... טוב, attends, moi je regarde sur le truc là. C'est que je vois, il y a vraiment un royal de Germanie. Il faut. C'est Archelo, c'est à Dotcheli. C'est à Dotcheli. Quand me poser à bas, que je suis student. C'est à bas, Cheli, c'est mis. אם אני כבר 95, עוד מעט 95, אז זה מזמן.
ואיפה הוא למד? הוא למד, הוא התחיל בברלין, לא, בפרנקפורט. ושמה באמת זה נתן לו להיות יותר אורתודוקס, יותר אגודה, אגודת ישראל, כן. בגלל... הוא היה בסמסון רפאל הוש? בקהילה של סמסון רפאל הוש? נכון, בקהילה בפרנקפורט היה יותר חזק ויותר דתי, אורתודוקסי, מהכפר איפה הם היו, כן. התמונות כאן? התמונות כאן, אז אני לא יודעת איפה זה, לא יודעת, התמונות כאן. אז כדי זה תמונה. אז זה אבא שלי, יש לך כל ה... מה שהוא עשה, כל הדבר. כן, אז זה כתוב את זה. הוא היה בן אדם הרבה פעיל מאוד, הוא עשה הרבה בשביל ה... כמו נפל סל, רפיג'יה. פליטים. פליטים שבאו מפולין או ממקום אחר. הוא היה מאוד פעיל, הוא עזר להם הרבה. כשהם... בגלל, בשם שם, אגודה. והוא היה באגודה. הוא היה באגודת ישראל, הראש של צרפת. של כל צרפת, הוא היה... כן, לא היה הרבה אגודה בצרפת. אבל היה אפילו באמת אורתודוקסי כזה, אז הוא היה מאוד אורתודוקסי, אבל הוא היה עורר דין, זה לא כמו פה, שבאמת האורתודוקסי לא לומד מקצוע. כן, זהו. אז כשהוא היה יותר צעיר, רואים? יש כמה תמונות, זה כל כך יפה. הפימה, זה באמת, זה עם הגויים, כן, הוא היה, כן, וקריטב, כן, זה באמת עם איזה, כמו נגיד, ארגון של יהודים, ופה זה באמת ארגון של גויים. אבל בגלל הוא היה עורר דין, הוא היה גם כן פעיל עם הגויים בפריז. והוא הקים, גם כן, אבא שלי, הוא הקים עם האמא של אמא, הסבתא שלי מצד אמא, הוא הקים מסעדה כשר בשביל סטודנטים. איפה? בפריז. בפריז, וואו. היה כתוב, זה פויה ישראלית. זה היה באמת, בשביל סטודנטים יכולים באמת לאכול בזול. הוא הקים, זה אבא שלי. יש תמונה של ה... זה אבא ואמא כשהם היו נשואים בהתחלה. ולמעלה זה כאן, זה, אומרים, זה המסעדה? המסעדה, לא, זה לא המסעדה, זה כתוב מסעדה, כן, אני אסתכל איך זה, וזה בסוף, לא, זה בהתחלה פה. כן. איזה תמונות. כן, עשיתי את הספר הזה. תראה, לסוכה שאצלנו, אבני דה לאופרה, בפריז. אז זה לא היה מספיק רחב ב... כמו נפל שם, איך קוראים את זה? מרפסת. כן, אז זה עבר... כן, הנה, זה אבא שלי שמולו זה בא לי. זה מה שאמרתי, זה אבא של אמא שהיה מנהל של בית ספר לרבנות. משני צדים הם היו דתיים, מאוד דתיים. כן, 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 הם היו דתיים, אבל אבא היה יותר דתי מההורים, כן, גם אמא, אבל הוא היה עורר דין, זה לא כמו פה. זה אמא?
זה אימא, כשהייתה צעירה, כן. זה בכפר שלה? זה לא, זה באמת משהו לגמרי אחר. זה בשנת 37 בערך, הם קנו בית באזור של 50 קילומטר מפריז, באיזה כפר. בגלל אמא שלי הרגישה שיהיה מלחמה, שיהיה לנו באמת מקום יותר, יותר יציב. אז הם קנו דירה. בפריז, הדירה זה לא היה שלהם. בסחירות. כן, בסחירות. וזה, זה מישהו מאוד מעניין. טוב, זה בזמן המלחמה עברנו בשוויץ. קודם באמת, כשהגרמנים באמת לקחו את צרפת. את זוכרת את זה? בטח. ואני נולדתי ב-28. כן, והמלחמה היה ב-39. אבל אפשר לשאול, כשאת היית ילדה, את היית בגן או בבית ספר? לא היה בית ספר יהודי. לא היה בית ספר יהודי. גם אחותיי באמת לא גדלו בבית ספר יהודי, לא היה. היה תלמוד תורה של בית הכנסת. ותמיד באמת, אחר כך היינו צריכים לצאת מפריז והיינו בדרום צרפת. בגלל אבא שלי, כשהוא היה עורר דין, והוא היה עורר דין של עיתונאי שכתב דברים נגד חבר של היטלר. אז ביום אחד שגרמנים היו בפריז, הם באו לקחת את המשפחה. והיינו כבר, עזבנו כבר. אז אני רוצה לשאול, קודם של הגרמנים באו, של המלחמה. לא ראיתי אף פעם גרמני. ואיך היה בבית ספר שהלכת, עם הילדים, היו חברות? לא יהודי? בטח, היה לי חברות טובות. ואיך היה היחס? מצוין, מצוין. לא, אכלנו אצלם. הם באו אצלי. הם היו חברות? חברות טובות, כן. לפני מלחמה, זה היה מצוין, כן. בבית ספר עם המורים, איך היה היחס עם המורים? טוב מאוד. והם ידעו שאת יהודייה? אף פעם היינו בשבת בבית ספר. ולא היה נגד אנטיסמיטיזם, או לא היה... לא. זה לא היה ככה באפריקה, בדרום אפריקה. זה היה אי אפשר להיות. אבל גדלת כשהיה כפר בבית ספר יהודי. לא היה בית ספר יהודי. זה היה בפריז? זה היה בפריז. לא היה בית ספר יהודי בפריז? לא, וכשנולדתי לא היה בית ספר יהודי בפריז. לא, בכל צרפת. חוץ מאחד בבית ספר מימונית, זה היה אחד בצרפת, אולי בשנת 30, ולא לפני, אולי יותר אפילו. ואת זוכרת את הבית כנסת? כן, בטח. איזה בית כנסת את זוכרת? בבית ספר של רוי קדה, רחוב קדה, טוב, אני הכרתי אפילו הרב הראשון שהיה בן 100, והשני זה מישהו מוכר שעשה ספרים, אלי מונק. אלי מונק, והראשון, זה היה השני, והראשון, את זוכרת את השם של הרב, מצוין. מי היה הרב הראשון? הראשון, אני לא יודעת, כשהיה לי זה רב וייסקופף, אבל הוא היה בן 100 כשהייתי קטנה, ואני זוכרת אותו. את זוכרת את אלי מונק? כן. את זוכרת את אלי מונק? כן, אלי מונק טוב מאוד, והייתי חברה טובה של הבת שלו, של אלי מונק. שהתחתנה עם ג'קובוביץ. נכון. זה היה לילדים. ואמילי יעקובוביץ, כן. כן, זה היה חברה טובה שלי. אז אולי את גם מכירה את מרים פולק? זה אומר לי משהו. מרים פולק. נכון, כן.
היא גם היית, נכון, הם היו, נכון, נכון. הם היו בשוויץ, בג'נית, ביחד. כן, יפה מאוד, כן. כן, כן, מעניין. ויש לנו את הספר של אלי מונק, כן, זהו. זה היה באמת, הוא היה בן אדם מצוין, והיה רב של... של הריקדה, של בית הכנסת, איפה הלכנו? הלכנו מהבית לבית הכנסת, היינו צריכים ללכת חצי שעה. באיזה שכונה גרתם? באיזה שכונה? ראשון. אמנית לאופרה. אז מול, והיית בפריז פעם, אז אמנית לאופרה, היינו בהתחלה של אמנית לאופרה. על יד קומדי פרנסז, איפה היה תיאטרון. ובערב באמת אני ואחותיי לפעמים הלכנו לתיאטרון. וההורים היו מאוד קרוב לאלי מונק? מאוד, בגלל, הוא היה גם כן אחד מאגודה, אלי מונק, עם אבא שלי, כן. והבת יעקובוביץ הייתי חברת טובה טובה. עד הסוף הייתם חברות? כן. היה אותו גיל שלי, אבל היא נפטרה מזמן. כן. טוב, זה מזמן. במלחמה הוא היה בדרום. נכון. ואחרי זה הוא היה בשוויץ. דווקא הם גרו מולנו. ברחו לשוויץ. וגם אנחנו לשוויץ. כן. בגלל תמיד, באמת, בגלל אבא שלי, העורך דין של אחד שכתב ב... בעיתון נגד היטלר, הגרמנים, כשהם הגיעו בפריז, הם באו אצלנו בדירה למחרת, שהם הגיעו לגרמנים, וכשאחר כך היינו במרסי, עברנו בזכות של אישה, כשלא הכרנו, שהיה מזכירה בטלפון. אז היה צריך כדי לטלפן חוץ מהעיר, היה צריך לעבור מאיזה מרכז, והיה תמיד אותו אישה, וצריך לחכות. ואבא שלי הוא היה מצחיק, הוא דיבר הרבה עם האישה הזאת, ופעם היא טלפנה, ואמרה, תלכו, הגרמנים עברו את הגבול. ועזבנו. ולמחרת הם היו בדירה שלנו. ואת זוכרת כשעזבתם את הבית בפריז? את הדירה? היינו חוץ בזמן זה קיץ, התחיל את המלחמה. והיינו בבית שההורים קנו ב-50 קילומטר מפריז. ולא, אז כשהתחיל המלחמה, אז לא חזרנו בפריז. ובגלל, אמא שלי פחדה כל כך, אבא שלי לא פרד, בגלל הוא גדל עם גרמנים, אבל זה גרמנים לפני המלחמה. והוא היה ולא, חייל, לפני הוא היה חייל בגרמניה. כן, אז הוא לא כל כך ברד, אבל אמא שלי כשנלד למשפחה יותר צרפתי, אז פחד תמיד, ועזבנו תמיד בזמן. ברוך השם, זה נס. זה נס, זה היה באמת נס, כן. ואותו דבר במרסיי. היינו גם כן בבית ספר במרסיי, אבל לא היה בית ספר יהודי אף פעם. כמה זמן הייתם במרסיי? כמה שנים, עד שבאמת הגרמנים עברו את הגבול, וירדו, לקחו כל צרפת. אז באמת עברנו, והיינו אצל הדוד שלי, והדודה, שהיו בגבול של שווייץ. באיזה שנה זה היה? 40, זה כתבתי. כן, 28 מאי בשנת 40, הגרמנים הגיעו בבלגיה, ובג'וני, אז הם לקחו באמת את צרפת. כן, אז באמת עזבנו, ג'וני 40, למרסיי.
כן, בג'וני הם היו בצרפת, כן. בספטמבר 40, אז טוב, היינו בצרפת, וב-10 נובמבר 42, קיבלנו את הטלפון של המזכירה של הטלפון כדי להגיד שהם עברו את הגבול. זה נובמבר 42. אז עזבנו מרסיי והלכנו אצל הדוד והדודה שגרו באנסי, זה הגבול של שוויץ, והם נתנו לנו את השם של מישהו שעזר לנו לעבור מהגבול צרפת-שוויץ למחרת. זה היה יום שישי, זה היה שבת, ואפילו ידעו, זה היה איטלקים שהיו... לא, איטלקים לא. הם היו, זה לא היה הגרמנים שהיו, זה היה איטלקים באזור, ואומרים שגרמנים יבואו למחרת. בגלל זה המשפחה החליטו, אפילו זה שבת, אנחנו עוברים את ה... בסודי. לא היה לנו באמת פספורט בשביל לעבור את ה... להיכנס בשוויץ. יש מישהו, כן, שעזר לנו יום שישי בערב, עם כלום. היה לנו שתי בגדים, אחד על השני, וכאילו אנחנו מטיילים, ועברנו את המקום שבאמת בין שוויץ וצרפת. הגבול. ועברנו את הגבול, ושם חייל שוויסרי לקח לנו. האחות הכי קטנה, היא הייתה בת חמש, והיא בכתה. אנחנו היינו בשקט. זה כמה היו שברחו לשוויץ מהמשפחה? אבא, אמא וחמישה בנות. חמישה בנות? כן. ואת... אני השנייה. והגדול, בת כמה היא היית, הגדול? זה היה בשנת 42, היא נולדה ב-27, אז... זאת אומרת, בין 27 עד 42, ça fait, attends, de 30 à 42, ça fait 12 ans, 14. L'année, j'ai dit, j'ai 12. J'ai 12. Et vous vous souvenez de ça comme moi? Oui, je me souviens de ça. Oui, je me souviens de ça. Vous me souvenez de ça? Oui, je me souviens de ça. לא, לא פרדתי. אבל תראה, הקטנה, בגיל חמש, היא פרדה. היא הרגישה שיש משהו לזה בסדר. ומה השמות של האחות? אז השם הצרפתי, פלורין, אני השני, מרים, ויהודית, היא גרה עוד בחיים, ועדית, ומימי, מירי, כן. ומה קרה עם עוד דודים וסבא וסבתא בזמן... הדודים? כן, מה קרה? אז מי שהיה רב ואשתו, הם שלחו את הבנים בשוויץ, והם לא רצו לעזוב את הקהילה, אז לקחו את הרעים, הם נפטרו בשואה, באושוויץ. מפריס? לא מפריס, מאנסי. איפה הם היו, בסוף הם היו בדרום צרפת. והם לא רצו... כן, הם לא רצו לעזוב את הקהילה. את הקהילה. כן, הם לא חזרו. אבל אח של אבא שלי, אז זה היה אחות של אמא ובעלה. הילדים, הם היו בשוויץ. והם נשארו, ו...
והם עזרו גם כן, הם נתנו את השם של הבן אדם שעזבו לנו לעבור לשוויץ. כן, אז אחר כך הם לקחו אותם, בגלל הם לא רצו באמת לעזוב את הקהילה. כן. מה קרה עם הקהילה? הם גם לקחו את רוב האנשים מהקהילה? בטח, כן, לקחו רוב האנשים, כן. ומצד של אבא? על מצד של אבא הם עזבו גם כן בשוויץ, אבל יותר מאוחר, והילדים היו אצלנו, אז כשהיינו בשוויץ, לקחו לנו, זה היה שבת דווקא, והיה צריך לתת חתימה, היינו אצל המשטרה, היה צריך לעשות חתימה, אבא לא רצה, זה היה שבת. אבל אמא עשה תכף, לא רצו שבאמת נותנים לנו לחזור בצרפת, שהיה גרמנים, ואחר כך באמת היינו באיזה מחנה, כמה חודשים. איזה, את זוכרת את השם? מוסבד. איפה זה? זה היה יפה מאוד, זה היה בערים של שוויץ. ואבא שלי היה מאוד עצוב, הוא היה צריך לנקות את השטח, ואמא שלי תכף אמרה, כולם באותו חדר, ישבנו על הרצפה, הבנות, כן, והיינו כמה חודשים באיזה מחנה סגור, כן. מחנה אומרים, לא, כן, ואחר כך היה, אבא שלי היה קשר עם קליינטים שלו בשוויץ, היה אפשרות לצאת מהמחנה, והלכנו בז'נבה, והיינו כמה שנים בז'נבה, ובאו את הבני דודים, הבנים של מי שבאמת ההורים הגרמנים לקחו, וגם אחרים באמת, נשארו, אח של אבא נשאר במחנה של שוויץ, והילדים היה אצלנו. אז היינו 10 ילדים, כן, ולא היה הרבה כסף, אבל זה היה מצוין. היה בסדר, עד מתי? כן, היינו במחנה, בשוויץ היינו מנובמבר 42 עד סוף ג'נואר 43, זה כמה חודשים, נובמבר, דצמבר וסוף ג'נואר, כן. ואחר כך, כן, היינו עד בשוויץ, בז'נבה, עד 45, כשהגרמנים עזבו פריז וחזרנו. ובינתיים הייתי בבית ספר. בבית ז'נב? בז'נב, כן. זה בית ספר יהודי? לא היה בית ספר יהודי. באף מקום היה בית ספר יהודי בצרפת. וגם בז'נב, לא היה. כן, לא בית ספר יהודי. ומירים, אפשר לשאול, את זוכרת, כשהייתי בגבול מצרפת לשוויץ, זה היה הרבה ללכת, או זה היה מאוד קל? היה צריך ללכת, לא הרבה, אבל זה היה יום שישי, בערב, זה היה שבת, והלכנו, כן, הלכנו. כמה זמן זה לקח? זה אני לא זוכרת, אבל אני לא זוכרת שזה היה קשה, אבל אחר כך היה קשה. זה היה מקום שבאמת היה ברזל, אבל הברזל היה ככה, זה... אז היה אפשר לעבור, לקחנו את הקטנה ככה, והיה בצד השני חייל שוויצרי שעזר לנו. הוא עזר? כן, הם עזרו. בגלל היה שם אישה בנות. וזה היה ביער או...? לא, זה היה על יד אנמס, באמת על הגבול. זה לא ראינו כלום, ואחר כך שמנו אותנו באיזה... איזה אוטו, כן, והיינו באיזה מחנה סגור, עד שבאמת יצאנו,
וגרנו בז'נבה, ובז'נבה הלכנו בבית ספר. ואיך היה החיים בז'נבה? היה טוב. יהודים, אבא שלי תכף באמת היה קשר עם היהודים ועזר. הוא היה מישהו מאוד פעיל. ובז'נבה, אלימון גם היה? גם היה, נכון. במחנה? במחנה, הם באו אחרינו. אני זוכרת כשהם הגיעו, אני חושבת שהיינו כבר חופשי, הייתי באמת לדבר עם החברה שלי שהיה בת של... כן. היה גם כן, כן. כן, אבל ראינו אותו בז'נבה, כן. אבל הם לא יצאו מהמחנה, אני חושבת. הם לא היו יכולים, הם נכון. היו להישאר במחנה. נכון. אני חושבת יותר זמן מי אנחנו. ואנחנו הלכנו בבית ספר, כן. כן. בבית ספר, כן. ואיך היה היחס עם עם היהודים של ז'נבה? כן. אותו? היה בסדר. כן. כן. טוב. מה שאני זוכרת שאכלנו רק פעם בשבוע בשר, עוף. וזהו. והיה לנו, היינו 10 ילדים על הגב של ההורים. בגלל ההורים, אח של אבא שלי עבר את הגבול, אבל הוא נשאר במחנה. אבל הילדים היו יכולים לצאת בגלל היה באמת טובת איפה ללכת. כן, אז הם היו אצלנו. ואמא לא, כשהיה בצרפת עוזרים בבית, הם היו עשירים. היה, פתאום לא היה, אבל הבנות גדולות עזרו, זה היה בסדר. ואת זוכרת הפגישה עם הבת של אלי מונק? בז'נבה אני לא זוכרת, לא. אני חושב שאני לא זוכרת זה, אני לא זוכרת, אמליקה קוראים לה. והיא הייתה אשתו של רב ז'קובוביץ, כן, בסוף. כן, אחר כך פגשתי אותה, כן, בפריז שוב, כן. אני לא זוכרת שראיתי אותה בז'נבה, כנראה היא הייתה עוד במחנה. היא הייתה במחנה. כן, כן. ואבא, הוא ידע, הוא בא לבקר את היהודים במחנה? כן, הרבה, כן, כן. זה אני זוכרת, כן. ותמיד הוא עזר הרבה דברים, כן, אבא שלי, כן. וכאשר אתם חזרתם לצרפת אחרי המלחמה? כן, כשבאמת איפה? פריז היה... איפה הייתם? היינו בבית מלון בגלל כל הדברים של הבית לקחו את הגרמנים והיה אנשים שגרו בדירה שלנו אבל קיבלנו את... הלכנו בערב רק באמת לטייל, וגם כן אחרי צהריים היינו, כשהיה מי שהיה גר בינתיים, זה היה משרד בדירה שלנו. וכשבאנו בערב, אמא שלי הסתכלה במגירה וראו שהם עבדו עם הגרמנים. אז למחרת היא אמרה, תעזבו, אם לא, אני אגיד מה שראיתי, שאתם עבדתם עם גרמנים. הם עזבו. אז חזרנו, ואני זוכרת שהם התחילו באמת לקנות שוב רהיטים. וזה היה קשה מאוד. בשבילי לא. לחזור לפריז? זה הרגשה שלי לא. אבל אני, אחותי הגדולה, כן, היא עזבה. זה היה קשה לה. לי שום דבר קשה לי. וחברות שלך וגם של האחות, כן. הרבה לא חזרו, נכון? הרבה לא חזרו. יש שחזרו וההורים לא חזרו. הם היו באושוויץ. כן. הם לכו ל... נכון, מבית הכנסת, חברות של יהודים שהיה לנו מבית הכנסת.
כן, אז יש הרבה שבאמת לקחו. כן, היה לנו באמת חברות שבאמת לקחו את ההורים, ולא הילדים. כן, כן. וכאשר חזרתם לפריס, אבא התחיל לעבוד עוד פעם? כן, כן. וגם כן, הוא היה פעיל מאוד. כן. ואני באמת הייתי יותר גדולה, ו... אז מה, כן, מה ש... פגשנו ב... כן, פגשנו ב... אנשים בז'נבה, ואבא שלי פגש, אני לא יודעת איך, בן אדם, קוראים לו מנטלו. זה היה מישהו שהיה מזכיר של הקונסול של סן סלוודור. אז, אז אבא שלי, איתו, מנטלו, עשו פתק עם שם של אנשים כשהם עברו להיות צרפתי להיות סן סלוודור. ושלחנו, אני לא זוכרת איך, לאנשים שהיו עוד בצרפת, והם קיבלו את הנייר שכתוב שהוא סן סלוודור. עם זה באמת כשגרמנים רואים שיש פתק סן סלוודור, הם לא לקחו את היהודים. אז זה הציל את החיים שלהם. כן. זה מה שאבא שלי עשה בז'נבה, ואני זוכרת שאני כתבתי במכשיר, כשבאמת אני קונסול סן סלוודור, אומר שבן אדם הזה עם השם, שגר במותר מקום, הוא סן סלוודור, הוא עבר זהות סן סלוודור. ואני לא זוכרת איך הבן אדם לקחו, וזה היה משהו שבאמת הם היו הצליחו אותם. למה אתם לא קיבלתם גם את הוויזות? אבל זה קיבלנו כשהיינו בז'נבה. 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 בגלל, כן, אני לא יודעת איך, אני לא זוכרת, אבל היה קוראים לו מנטלו, זאת אומרת מנטל, מנדל, כנראה. מנטלו זה, הוא אצל הרבה יהודים מנטלו. הרבה, וזהו. אבל זה אבא שלי היה לרעיון לעשות את... והוא שלח את זה לנשים בצרפת, כן. אבל היה צריך לדעת את השם של הבן אדם ותאריך לידה. ואת זוכרת שאת... אני זוכרת שכתבתי. כתבתי הרבה. וכמה כתבת? כמה ויזות בערך? יותר ממאה? כן. אבל בסוף היה באמת מזכירה. אבל בהתחלה זה אני עשיתי. ואיזה שנה זה היה? אז זה היה ב-43. בג'ולי 43. זה בטח זה כתוב פה בספר הזה. כן, זה, יש מקום שכתוב שוויץ, אז זה בטח זה כתוב. זה מזמן שלא קראתי את הספר הזה. אם אתה יכול, אתה יכול לקרוא עברית? ואת זוכרת את מה, פגשת את מנטלו? כן, כן, כן. ואת זוכרת אותו? כן, כן, אני זוכרת אותו. כן, הוא היה בבית שלכם? כן, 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 הוא היה, אחר כך הוא היה חבר שלנו, כן, כן. אבל לא היה אשתו, אני לא זוכרת את אשתו, אבל הוא, כן, אני זוכרת. כן, כן, בטח זה כתוב פה, באיזה מקום. כתוב סוויס. וואלה, זה כתוב פה, אני מצאתי, בצרפתי, כן. אני לא יודעת איפה זה, כן. אבל זה כתוב פה. Grande activité de sauvetage, papa Mantello, bol, une équipe. Alors bol, זה היה מישהו, זה היה גוי, זה באמת, זה הוא. זה הוא, זה בן אדם שהתפקיד שלו הוא היה מתורגם
רשמי של ז'נבה. אז הוא אהב את היהודים, הוא היה לא יהודי, והוא עשה את התרגום גם כן, כשעשו את ה... כן, כשעשו את הדבר, ופה זה כתוב את הסיפור, אז זה בעברית גם כן. אולי זה גם כן את הדבר. Le consulat général de Genève, de la République, monsieur. Citoyen de la République Salvador. C'est quel? C'est quand ça. Aferrat, il y a de San Salvador. Il y a Chouillade, à Val de Lazare. בול, הוא קיבל חסידי אומות העולם? מי? מנטלו? ובול. בול, לא, הוא נפטר. הוא נפטר לפני כשבאמת עשו את זה. והיינו באמת חברים טובים עם אשתו, אני זוכרת עכשיו, כן, היא קנתה לנו באמת בגד ים ונתן לנו באמת, כמו אני, ללכת באמת בבריכה, והייתה יוצא מן הכלל גויים, באמת טובים מאוד, ואחר כך הוא נפטר די צעיר, מנטלו, כן, אבל אשתו הגיעה, היא הייתה פה לבקר. לא פה, אבל בשטרסבורג היא הייתה, כשהגעתי בשטרסבורג. וואו, זה כל כך חשוב, הסיפור. נכון, היה שם חשוב. והאבא הוא היה מאוד... מאוד פעיל, תמיד. הוא עזר את הרבה יהודים. כן, הוא עזר הרבה יהודים, כן. זה משהו, איזה... certificate, כן. וזה הציל את היהודים. יש הרבה שזוכרים, כן. טוב, עכשיו כולם נפטרו. זה מז'נב. ומנטלו, הוא היה איש מאוד נחמד? מנטלו היה נחמד, כן. כן. הוא ממש גיבור מאוד. זה הרב מיאנסי, זה הדוד שלי כשנפטר, כשלקחו אותו באושוויץ. זה מיירס. מיירס, כן. והבן שלו עכשיו הוא, הבן שלו, הוא נפטר גם כן, אבל הוא התחתן עם... הבת של בעל הבית של לוריאל. באמת? גוי, כן. זה החתונה של מי? זה החתונה של האחות שלי הגדולה. זה הרב הראשון כשהייתי קטנה מאוד. והוא היה נחמד מאוד, וייסקופף. וואו, ואחרי המלחמה היה קשר טוב עם אלי מונק? היה קשר מצוין עם אלי מונק, כן, כולם. והם גם חזרו לצרפת, אלי מונק? הם חזרו, הם באו בשוויץ אחר כך וחזרו בצרפת, אחרי המלחמה הם היו שוב... היו שוב רב של בית הכנסת אורתודוקסי מפריז, כן? איפה הלכנו? וגם היה רב גוגנהיים, שמעת? רב גוגנהיים אני הכרתי מצוין, כן, גם כן, אבל הוא היה, בסוף הוא היה מנהל של בית ספר של רבנים. כן, כן. כן, אחרי המלחמה. היה רב הראשי, כן. כן, אחרי המלחמה. כן. כן. כן, אבל כשאבא שלי התחתן עם אמא שלי, זה היה אבא של אמא שהיה מנהל של בית ספר הרבנים. ואחרי גונאים, ארנסט, קוראים לו,
הכרתי טוב. זה? אז זה מישהו לגמרי אחר, זה אמא שלי, וזה בת אחת, בעל התשובה, שהיה הרבה אצלנו אחרי המלחמה. וזה בעלה. כן, זה הם זה, ממש זה... עזרו הרבה, הרבה תמיד יהודים. תמיד אבא שלי אומר, זה הבת השישית שלי. איך קוראים לה? פולדסס. ארלט סקורניקי. ארלט סקורניקי. אבא שלי הכר את האבא שלו, שלו היה דתי, ואמא שלה הייתה חולה, היא הייתה הרבה אצלנו, ועכשיו היא פה, היא בבית וגן. איך קוראים לה עכשיו? פולדס, כן, ארלט פולדס. והיא היית נצלי השואה גם? טוב, אני לא יודעת איפה הייתה, וזה אחרי השואה שבאמת הכרנו אותה. כן. ארלט פולדס, היא גרה בבית וגן. כן. וכמה זמן הייתם בפריז? למדת עד... עד המלחמה, אחר כך הייתי במרסיי וחזרנו בפריז. כשפריז, וזה היה עוד לא הסוף של המלחמה, אבל פריז היה חופשי, אז חזרנו בפריז. והייתי בת כמה, זה היה ב... 45 חזרנו. כן, 45, אז אני נולדתי ב-28, כמובן זה 30 עד 40, 15, היה לי בת 17 כנראה, כן. אז באמת, כן, ואחר כך באמת הכרתי אלי ויזל. אתה הכרת את אלי ויזל? כן. הכרתי טוב, אלי ויזל, כן. הוא גם? הוא היה ב... הוא היה באיזה בית... בית... לא, בית ילדים בוורסאי, היה פריז, והיה לנו, היה לי חברות שמה, וגם כן, ההורים שלי הזמינו גם כן לפעמים בשבת, הילדים שהיו בבית בית ילדים. אז הוא היה גם כן אצלנו. אלי מיזר, הוא היה בבית כן, כן. כן, וגם כן היינו באמת בתנועת נוער, קוראים זה ישורון. ישורון זה היה יותר דתי מבני עקיבא. ואלי ויזל היה גם כן בישורון. כן. ואני הייתי אחר כך מדריכה בישורון, כן. הנה תמונה של אלי מונק. זהו, כן. זה מאוד מיוחד. וזה גם יש לכם... מה זה, איזה אימא? זה... לא רואים טוב, אבל זה כתוב פה, אני חושבת. כן, זה כתוב פה, פה לא רואים טוב. זה אבא שלי, זה לפני המלחמה. זה היה באוגוסט 32, היה כנס של אגודה. במריינבאד. זה היה כנס גדול מאוד. כן, אז הוא היה והוא כתב לאמא. זה הוא וזה כתוב פה. וזה ה... כן. כשהם באו פה, ההורים שלי, כן, הם באו בסוף, והם גרו באותו, בדירה היד לי. ההורים שלי, כן, בסוף החיים שלהם, הם היו גרים על ידי. ואז הזמינו אותו, בגלל הוא היה ראש של אגודה, אז פה הזמין אותו לפעמים, והוא חזר אצלי ואומרת, נורא, הם לא השתנו, הם אותו דבר, הם לא יודעים שהזמן עובר, יש משהו אחר עכשיו.
זה כל כך מעניין התמונות. כן, זה האחות של אמא, זה אבא ואמא, אחותה ובעלה, שניהם הם היו, נפטרו באושוויץ. וזה אמא של אמא. הסבתא. הסבתא שלי. אני לא יודעת איפה התמונות, בגלל עשיתי את זה פה. ואני לא יודעת איפה התמונות. שזה התמונות שזה לא הלך לאיבוד. אולי אחת מהאחותיי שבאמת יש. אבל זה טוב שזה לא נעלם. נכון. בזמן של המלחמה, איך היה התמונות? זה מוזר. נכון שהם עברו, שהם לקחו אותם, בגלל הבית הירק כשחזרנו. כל הדברים... כן, מוזר מאוד. למה הם לקחו זה איתכם? מוזר, כן. זהו. אבל אם אתה יכול לקרוא את זה, זה... אבל אומרים שזה התרגום לא, לא כל כך טוב. אבל זה אפילו יש. ואיך את בעלך? אז בעלי הכרתי בגלל, הוא היה ראש עם עוד שתיים של תנועת נוער ישורון. כן. והוא גם היה נוצלי השואה? הוא עזב את ההורים, הוא בן היחיד. והוא היה במשך המלחמה, הוא היה בלימוז', במרכז יהודי. כשהגרמנים הגיעו במרכז צרפתי, בצרפת, במרכז צרפת, לימוז', אז כשהגרמנים הגיעו במרכז צרפת, והוא רצה באמת להמשיך את הלימודים שלו, הוא עזב את ההורים, והלך לבד באיזה עיר ועם שם אחר, והוא היה לבד לבד בגיל 17, הוא המשיך את הלימודים, ואחרי המלחמה הוא חזר בשטרסבורג והוא הקים בית ספר יהודי. הוא הקים את הספר יהודי, כן, בעלך? כן. בגיל 23, כן, ב-48, באותו זמן שהקים את מדינת ישראל, הוא הקים בית ספר יהודי. אבל הוא היה צעיר. הוא היה צעיר מאוד, 23, והתחתנו, אז הוא היה מנהיג של תנועת נוער, והיה בקיץ, היה מחנה של כל צרפת. אז ככה הכרתי אותו. כן. הוא היה מנהל בית ספר ויותר מ-20 שנה. היה קשה לו באמת לעזוב את הבית ספר ולבוא הנה. ופה הוא קיבל תכף באמת חצי משרה בבר אילן. אחרי סוף השנה הוא היה, נתנו משרה שלמה, והוא היה דיקן בבר אילן. כן. איפה הוא למד פילוסופי? פילוסופי באוניברסיטה, בשטרסבורג. בשטרסבורג? כן, באוניברסיטה, כן. וכמה שנים היו ביחד? בעלי ואני, 65. וואו, כן, משהו. כן. והוא היה יחיד, בן יחיד. מה קרה עם ההורים שלו? מה קרה עם ההורים שלו? הם נשארו בלימוז' ונפתחו במחלה. כן, לא. אחרי המלחמה? אחרי המלחמה, הייתי שם, כן, כן, אצלם. והם לא חזרו בשטרסבורג, כן, הם חזרו בשטרסבורג. ויש תמונה של החתונה שלך? לא, יש חתונה של... האם יש לי את... יש לי, אני חושבת, כן, אתה רוצה לראות. טוב. מרים, זו תמונה עם את ובעלך, בנימין? ואיפה היה החתונה שלכם? בבית כנסת של פריז, איפה היינו תמיד. ומי היה רב? רב מונג. כן. ובאיזה שנה התחתתם? 50. 50. כן. זה
הרבה אנשים באו לחתונה? לא קודם כל, לא היה, אוקיי. אבל זה היה שמחה גדול מאוד. כן, היה טוב. אבל הוא בן יחיד. כן, הוא היה בשטרסבורג, כן. וההורים הם גם היו בחתונה? ההורים שלו וההורים שלי, כן. כן. ויש גם תמונה של הילדים שלך. זה כל כך יפה. כן, זה טוב, זה עכשיו הוא בן 60. ואיפה התמונה? זה היה כאן בארץ? כן, זה פה. אה, באותו בניין. כן, באותו בניין. שאתם הרבה שנים באחד העם. נכון. באנו ב-69. ואז הבניין עוד לא גמר. בסוף 69, ב-70 אנחנו נכנסנו פה. אומרים, יש, אם אני יכול להראות, זה תמונה כל כך... כן, אבל יש משפחה אחת שיצא לפני התמונה. זה יש עוד. יש עוד עשר. כן, אין הרי, וואו. מאז אני חושבת שיש עוד תינוק שנולדה. אוי, ברוך השם, זה איזה סיפור. באמת, תודה רבה רבה. כולם פה. וכולם בארץ. כולם בארץ. וכולם דתיים. כולם דתיים. זה דבר גדול מאוד. נכון. נכון. ופתוח. ולא ככה... ומירי, אם אני יכול לשאול, איזה מסר את נותנת לדורות הבא, לנכדים? איזה עצה את יכולה לתת? תראה, להיות מרוצה ולא להגיד תעשי את זה, לא למה תעשי, לא תעשי, למה תעשי ברכה ודברים כאלה, זה אף פעם עשיתי. וגם הדוגמה של ההורים, שהם היו כל כך הרבה אנשים והיו... הרבה אנשים בבית וגם אצלנו גם כן היה פתוח והיה הרבה אנשים, כן. יש משבר, הם באפרת ובכוכב השחר, הם בשחים, כן. סמרים, אני ממש רוצה לומר תודה רבה לך, בשבילי. אבל אתה רוצה להשתור. כן, אבל מרים, בשבילי זה היה זכות גדול מאוד מאוד. יפה, אני כל כך, אין מילים לומר תודה רבה. ואני צריך לומר משהו, זה מאוד קשה להבין שאת בת 95.5. המראה כמו מישהו 70, זה משהו, עד 120 עם בריאות, אין מילים לומר תודה רבה, זה היה זכות גדול להיות כאן, זכות גדול מאוד, אני ממש מודה לך, זה סיפור. טוב, עכשיו זה לא קל בגלל, הם לא גרים הילדים פה, אז הם באים כל יום חמישי כבר, 30 שנה אולי יותר, הילדים באים לאכול. איתי, יום חמישי, והבת לא רוצה, בגלל הם אומרים שטויות. הם באמת ילדים קטנים, הם יותר מ-70, 60, כן. אבל... תודה רבה, מיר, תודה. ממש תודה רבה.